על זה היה דווה לבינו, על אלה חשכו עינינו. על הר ציון ששמיהם שואלים הלכו בו, שואלים וישמעאלים לאותם אותיות. הר ציון שמהלכים בו שואלים, הוא עדיין שמם. אנחנו זוכים, הקדוש ברוך הוא מזכה אותנו, להפוך אותו מהר ששומם, להר שבאים אליו. אנחנו מתחננים שזה לא יהיה מבלי באי מועד. אין לנו את שיחת מועדו, אין לנו את בית המקדש. אז אנחנו רוצים שיהיה דרכי ציון שמחות, אם באים בחגים ובמועדים, ובאים לבית מועד לכל חי, באים לבית המקדש. הקדוש ברוך הוא יעזור שהיום הזה יהפוך לנו מאבל לשמחה ולישועות ונחמות ונקמות בכל אויבינו, כן יהי רצון אמן.